כן, בתרגיל הזה נתנו לנו חצי מעגל, כאשר AB זה הקוטר של החצי מעגל, כאשר לא משנה לנו אם זה חצי מעגל או מעגל, החוקים ממשיכים להתקיים, זוויות וכל זה. כמו כן נתנו לנו שהמטר AD, כן, מקביל ל-CO. AD מקביל ל-CO. צריך להוכיח שקשת BC, הקשת הזו, שווה לקשת CD. קשת BC שווה לקשת CD. אז אנחנו נוכיח, נסתמך על המשפט, לזוויות מרכזיות שוות, מתאימות קשתות שוות. כלומר, אנחנו נוכיח שהזווית המרכזית הזו, זו זווית מרכזית, נקרא לה אלפא, שווה לזווית המרכזית הזו, נקרא לה בטא. אם שתי הזוויות המרכזיות האלה שוות, אז הקשתות שוות. כי לזוויות מרכזיות שוות יש קשתות שוות. אוקיי, אז בואו, קראנו לזווית המרכזית הזו אלפא, לזווית המרכזית הזו בטא, יש פה זווית X, נקרא לה X, ובואו נראה איך אנחנו פותרים את התרגיל הזה. משולש AOD הוא משולש ושוקיים. למה הוא משולש ושוקיים? השוק DO שווה לשוק AO, כי שתיהם רדיוסים במעגל. AO זה רדיוס, DO זה רדיוס. יוצא מהמרכז אל המעגל, מהמרכז אל המעגל. אז יש לנו פה משולש שווה שוקיים. במשולש שווה שוקיים, זוויות הבסיס שוות. מי אלה זוויות הבסיס? זווית A1 וזווית D1. אז אנחנו כבר יכולים לומר שזווית D1 שווה גם היא X, כי A1 שווה ל-X. אז יש לנו X ו-X. בואו נעשה סכום זוויות במשולש הזה, AOD, ונקבל שזווית O3 זו שווה 180 פחות X פחות X, שזה בעצם 180 פחות 2X. ונרשום את זה, 180 פחות 2X. זו, זווית O3 שווה 180 פחות 2X. עכשיו אנחנו נסתכל מהצד השני. הזווית הזו, AOB, זווית שטוחה. זווית שטוחה שווה 180 מעלות. הזווית AOB שווה לזווית O1 ועוד זווית O2 ועוד זווית O3. כלומר, אלפא ועוד בטא ועוד O3. בואו נראה איך זה כתוב במשוואה. כן? זווית O1 ועוד 2 ועוד O3 שווה 180 מעלות. במקום O1 נרשום אלפא, במקום O2 נרשום בטא. ובסך הכל נקבל שזווית O3, נעביר אגפים ונקבל ש-O3 שווה 180 פחות אלפא פחות בטא. אז ביטינו את זווית אלפא בשני מצבים. פעם אחת כזווית שטוחה, השלמנו אותה לזווית שטוחה, ופעם אחת סכום זוויות במשולש הזה. וקיבלנו אותה פעם שווה 180 מינוס E, מינוס 2X, ופעם שווה 180 מינוס אלפא מינוס בטא. אז אפשר להשוות ולומר 180 פחות 2X, זה שווה לזה. 180 פחות 2x שווה 180 פחות אלפא פחות בטא. 180 מתבטל, קיבלנו 2x שווה אלפא ועוד בטא, נחלק ל-2, x שווה אלפא ועוד בטא חלקי 2. יפה, אז זה x. עכשיו שימו לב לזווית d1. עכשיו אנחנו נשתמש בנתון ש-AD מקביל ל-CO. AD מקביל ל-CO. זווית d1, הזווית הזו, וזווית O1, הן זוויות מתחלפות בין מקבילים. כן? מתחלפות, נמצאות בשני צידי האלכסון, כאשר אחת מעל המקביל והשנייה מתחת לקו המקביל. זו וזו זוויות מתחלפות. זוויות מתחלפות בין מקבילים הן זוויות שוות. ולכן זווית D1 שווה לזווית O1. כלומר, זווית D1 גם שווה אלפא. זווית D1 שווה אלפא, זווית D1 אנחנו יודעים שהיא שווה X, כלומר X שווה לאלפא, X שווה אלפא. מה זה X? X זה אלפא ועוד בטא, אז במקום לרשום X שווה אלפא, נרשום אלפא ועוד בטא לחלק ל-2, שווה לאלפא. ואז נכפיל ב-2, ניפטר מהמחנה, קיבלנו אלפא ועוד בטא שווה 2 אלפא, מינוס אלפא, קיבלנו שאלפא שווה לבטא. מה זה אומר לנו שאלפא שווה לבטא? שהזווית המרכזית הזו שווה לזווית המרכזית הזו. אלפא שווה לבטא.
וכמו שאמרנו בתחילת התרגיל, על לזוויות מרכזיות שוות, שייכות קשתות שוות. אז זו וזו שוות, ולכן הקשתות DC ו-BC שוות ביניהן. זה הכל, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני יודע לכם, תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. תודה ולהתראות.